ערב טוב, שמי חלי אור. הגעתי לסדנת איפור, ללמוד איפור אישי, לא איפור מקצועי, למיכל. עכשיו אני עברתי את גיל 40, מעל 20 שנה מתאפרת והנחתי שאני יודעת להתאפר. למדתי המון ב5 המפגשים האלה. פתאום הבנתי דברים שעשיתי, זה מאוד עזר לי, כי הייתי מתאפרת בלי, אף פעם לא ידעתי את המושגים. ופתאום ללמוד שיטות איפור, זה כל כך כיוון אותי, זה כל כך עזר לי, זה הליטושים האלה, זה לדעת איך באמת לעשות את זה שיראה מקצועי. מאוד נהניתי, קבוצה קטנה, אינטימית, כמעט 1 על 1, מאוד אישי. גם הצוות פה חם, והדבר שהכי כאילו מבחינתי הוא האפקט הנוסף, זה הקטע הזה שמיכל מאוד באה ונותנת מהטיפים שלה של מעל 25 שנה כמאפרת מקצועית, ברמה של מה לקנות, לכוון אותנו, להבין שבשוק היום יש דברים מאוד יקרים ומאוד זולים, וכן להבין את הערך הכספי, שלא בן אדם צריך לקנות דברים מאוד מאוד יקרים בכל החזיתות, במברשות או במייקאפים או בסמקים או לא זוכרת כבר מה, בצעדיות, אלא להגיד איפה אתם כן חשוב שתשימו את הכסף, כי זה דברים שאסור לוותר על איכות, ואיפה אפשר כן לקנות דברים יותר זולים, אבל שהם איכותיים, שכן ניתן לעבוד איתם ומצוין. נהניתי מאוד, אני מאוד מאוד ממליצה, כל מי שרוצה ללמוד לאפר את עצמה, זה המקום.